כן, אמרתי לה שתגרם את החברים. לא, זה מקליט, זה מקליט. זה מקליט. תקשיבי. היי, אל תעלי את הרעים פה, אבל... תקשיבי, מה אני לא מקשיבה? בקיצור, הלכתי אתמול לשאול, אז אמרתי לו כזה, תשמע, רפי אמר שהוא לא גבר במערכת יחסים ביניכם. עכשיו התחלנו לדבר, עשינו ועידה, נוספתי ואני במסנג'ר, אז... שלום. לא, סיפור מעניין. אז... קאט, כן. אז כזה, התחלנו לדבר, אז אמרתי לרפי, שוב דיבר עם רפי בשיחה אחרת, אז הוא אמר לו כזה, רפי אמר לי, מה? וזאת צריכת בינינו? מה אמרת לשאול שאני אגבר במערכת יחסים? מה אמרת את זה? קיצור, התחלתי להדיק להם משפטים שבכלל הם לא אמרו, נגיד לרפי אמרתי ששאול אמר, שמערכת יחסים ביניהם עם אישה, ושהוא נותן לה להאמין שהוא הגבר, למרות ששאול באמת הגבר, ולשאול אמרת, היא פוצצה את כל העניין והסביר אותי בתוצאות, זה היה ממש... אז לשאול אמרתי שרפי אומר שהוא בכלל רוצה להיפרד ממנו, תקשיבו. מה? נו, אני כולי עוזר. אמרתי אמרתי לשאול שרפי אמר כבר נמשך שעה ואף אחד לא קורא מה קורה. איזה התחלתי לפרפק ביניהם ובסוף אמרתי טוב, אני צריכה את זה, אני לילה טוב. הם השלימו? מה אכפת לי? הם כן. או שהם המשיכו את זה אחריי. רפי, זה לא בכוונה. למה לא לך אני אראה לו את זה? כאילו, מה? כי אתה לי תלמידי ואני מכירה, רפי זה בכוונה טובה, באמת. מה רפי? תגידי שיחה לשאול. לא, אני לא אגיד שיחה לשאול, שאול מכיר אותי. שאול יהיה שלי. אז רגע, זה התנצלות כאילו? לא. יש לי התנצלות. אני לא מתנצלת.